שלום, אני רוצה לעשות לכם סיור בכפר הנופש לכלבים. היי עוזי. כפר הנופש לכלבים נמצא בתוך עמק המעיינות היפהפה. יש לנו אין סוף שטח של ירוק ויופי מול העיניים. הוא גם נמצא בתוך הבית שלי. בואו נראה מה יש לנו בפנים. שלום איזי וטוי. זו החצר שלנו. זה בייבי. יש להם פה מלא מקום למשחק, להשתעשע. אנחנו מקבלים רק כלבים טובים, רק כלבים שמסתדרים אחד עם השני, שלא תוקפים, שלא פוצעים. זה שאנחנו מאפשרים מרחב בטוח לכל כלב. אלה החדרים שלנו. כל יום עד השעה 12 כל החדרים מקבלים צחצוח, ניקיון. כל המקום עובר ניקיון כל יום, כל יום, כל יום, כל בוקר. ככה נראים החדרים. ואלה הכלבים, כמו שאתם רואים טוב להם, הם רגועים. אנחנו מקבלים עד 12 כלבים ללילה, לא יותר. אנחנו מעדכנים כל יום לנייד. אשלח לכם כמה סרטונים שתרצו. רק תשלחו לנו סימן שאלה ואנחנו צ'יק צ'ק שולחים סרטון. בכל מקרה אנחנו שולחים סרטונים גם יזומים. אנחנו מציעים 2 טיולים ביום. כל טיול הוא בערך שעה. הולכים פה לשטח, לאזור נחל רוויה. יש לנו פה אזורים מדהימים לטיול, הכלבים בשקט, אזור טבעי, נותן להם להירגע, לנוח. אנחנו יוצאים כל הלהקה ביחד, זה עושה להם טוב. במהלך היום הם חופשיים פה בשטח, בלילות הם נכנסים לישון בחדרים. אנחנו תמיד פה, 24/7, שמחים לעדכן, שמחים לעשות כל מה שצריך. וזהו, דברו איתנו, עמק הכלבים. יאללה ביי.